שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, הגענו לישורת האחרונה. המשפט והנושא האחרון שקשורים לתלות לינארית, כולל הגדרה רשמית למושג דרגה של מטריצה. אז בואו נצא לדרך. אז כהרגלנו, אנחנו קודם נתחיל בתזכורת של המושגים. תלות לינארית, קיים צירוף לינארי לא טריוויאלי של 0, אז הקבוצה תלויה לינארית. אחרת, אם כל הסקלרים הם 0, הקבוצה בלתי תלויה. והנה כמה משפטים שמקשרים בין מטריצה לבין תלות לינארית, או צירופים לינאריים שכבר ראינו קודם. המשפט הראשון אומר ששורה Ri של A מתאפסת בדירוג אם ורק אם היא צירוף לינארי של השורות האחרות של A, שורה מתאפסת בדירוג אם ורק אם השורות תלויות לינארית, שורות שונות מ-0 במטריצה מדורגת הן בלתי תלויות לינארית. עם כל זה ביחד נוכל להגדיר בצורה רשמית מה זה דרגה של מטריצה? בואו נראה את ההגדרה. A מטריצה מסדר M על N, מעל איזשהו שדה F. הדרגה של המטריצה A שווה למספר המקסימלי של שורות בלתי תלויות לינארית שיש ל-A. זכרו, מה הייתה ההגדרה של דרגה שראינו עד עכשיו? מספר שורות שונות מ-0 אחרי הדירוג. עכשיו אנחנו מדברים על המטריצה A לפני הדירוג. ומה זה אומר? זה אומר מספר שורות בלתי תלויות ליניארית מקסימלית שיש ל-A. בואו ננסה רגע להבין למה זה אותו דבר, למה ההגדרה הזו היא נכונה ולמה היא מצביעה על מספר השורות שיש בלתי תלויות ליניארית או שונות מ-0 אחרי הדירוג. אז הנה, אתם נותנים לי מטריצה A, אנחנו מדרגים אותה. בסוף הדירוג השור, השורות השונות מ-0 הן בלתי תלויות, את זה כבר ראינו במשפט קודם. וכל שורה שהייתה צירוף לינארי כבר התאפסה בדירוג. ולכן מספר השורות השונות מ-0 אחרי הדירוג שווה למספר המקסימלי של שורות בלתי תלויות לינארית, כי כל אלה שהיו תלויות לינארית התאפסו בדירוג. מה נשאר בסוף? נשארו בתל, והכמות שנשאר, זה בדיוק הדרגה. זה מספר השורות הבלתי תלויות שיש במטריצה המקורית. וזאת הדרגה. ומחשבים אותה על ידי דירוג ומספר השורות השונות מ-0 אחרי הדירוג. כלומר, אם אני באמת רוצה לדעת כמה שורות בלתי תלויות לינארית מקסימום יש במטריצה A, מה אני אעשה? אני אדרג ואני אספור את מה שנשאר בסוף. כי התלויות יתאפסו, הבלתי תלויות נשארו. שוב נחזור לדוגמנית שלנו ונראה עוד פעם את ההגדרה בהקשר הזה. הנה הדוגמנית, דרגנו אותה וזה מה שקיבלנו. הדרגה היא שתיים, כי קיבלנו בסוף הדירוג שתי שורות שונות מ-0. זה אומר שבדוגמנית מתוך 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 מהשורות האלה יש מקסימום שתי שורות בלתי תלויות. למה מקסימום שתי שורות? שורה אחת, 1, 2, 3, זו שורה אחת בלתי תלויה. או 4, 5, 6, שורה אחת בלתי תלויה. או 7, 8, 9, שורה אחת בלתי תלויה. איך אני כל פעם יודעת להגיד שורה אחת בלתי תלויה? זוכרים? וקטור אחד שונה מ-0, זה אומר ש שהוא בט"ל, ואם הוא שווה 0, הוא תלוי. שורות שונות, שורה אחת שונה מ-0, בלתי תלויה. אבל, אני יכולה לבחור מקסימום שתי שורות בלתי תלויות לינארית. לבחור אחת, לא בעיה, שתהיה שונה מאפס. לבחור שתיים, למשל, אני אקח את השורה הראשונה והשנייה, הן בלתי תלויות. נכון, כי הן לא פרופורציונליות. אם אני בוחרת את שתי אלה, הן בלתי תלויות כי הן לא פרופורציונליות. אבל לבחור שלושה בתל, אה, אה, אני כבר לא יכולה, כי יש מקסימום שתיים. זו הדרגה. רגע, אז אני יכולה לבחור את הראשונה והשלישית, נכון, הראשונה והשלישית, גם הן לא פרופורציונליות, לכן גם הן בטל. אז אני יכולה לבחור אותן, אבל יותר משתיים אני לא אוכל לבחור. למה? כי הדרגה היא שתיים, זה אומר, יש מקסימום שתי שורות בלתי טעויות. בואו נראה עוד דוגמה. מה הדרגה של המטריצה הבאה? B. יש לי 1, 2, 3, 4 שורות, אז יותר מדרגה 4 לא נוכל לקבל. אנחנו אפילו יודעים הרבה יותר מזה בהקשר של משפטים קודמים. בגלל שיש לי שלוש עמודות, אני כבר יודעת שהדרגה לא תהיה יותר משלוש, אבל מה יהיה הדרגה באמת? בואו נראה, אנחנו נדרג ונספור כמה שורות שונות מ-0 נשארו לנו. הנה הדירוג, ואנחנו מקבלים 1, 2, 3. קיבלנו שהדרגה היא שלוש, לכן במטריצה B יש מקסימום שלוש שורות בלתי תלויות לינארית. מכל הארבע שורות האלה יש מקסימום שלוש בתל. כדולמדה שואל, איזה שלשה נבחר? כלומר, האם הראשונה השנייה והשלישית הן שלוש בתל? אולי הראשונה השלישית והרביעית הן בתל? איך נבחר? הפעם יש לנו קצת בעיה. אנחנו לא יודעים לבחור שלוש מתוך ארבע שהם בתל, בלי באמת לראות מה היו שלבי הדירוג. אני לא יודעת לבחור. אין קיצור דרך לקביעת שלושה בתל. אני יודעת לבחור אחד בתל, שונה מ-0. אני יודעת לבחור שניים בתל, לא פרופורציונליים. אני לא יודעת לבחור שלושה בתל. אם אני רוצה לזהות, אני צריכה לעקוב אחרי שלבי הדירוג. אנחנו מיד נראה לזה דוגמה. הנה, יש לי כאן ארבעה וקטורים ב-R4. מה אני רוצה לעשות? למצוא תת קבוצה בלתי תלויה. ליניארית מקסימלית, כלומר אני רוצה את המקסימום בלתי תלוי שאפשר. כמה כאלה אפשר לבחור? זו בדיוק הדרגה. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נדרג, אבל הפעם אם אני רוצה לבחור מפה, אני צריכה לעקוב אחר שלבי הדירוג. בואו נעשה את זה. אז הנה המטריצה, אני מבצעת שלבי דירוג, אני לא עוברת עליהם, מבצעת את שלושת השלבים הראשונים בשביל לאפס את האיברים מתחת לאחד המוביל, עכשיו נרצה לאפס את מינוס אחד ואחד, הנה השלבים שעושים את זה, ועכשיו אני צריכה, בשביל שהמטריצה תהיה מדורגת, אנחנו צריכים להחליף בין השורה השלישית לרביעית, הנה נעשה את זה, סיימנו לדרג. בדרך כלל כשאנחנו מסתכלים על שלב הדירוג הסופי, זה מה שאנחנו רואים, המטריצה המדורגת. מה קרה בדרך? בדרך כלל אני לא מראה. התאפסה שורה, לכן דרגת המטריצה היא שלוש ויש מקסימום שלושה וקטורים בלתי תלויים. מתוך הרביעייה האלה אני יכולה לבחור מקסימום שלושה בלתי תלויים. מהדרגה, אם אנחנו מסתכלים על הדירוג, אנחנו לומדים שהשורה שהתאפסה היא שורה מספר שלוש. לפני שעשינו את החלפת השורות, זיהינו ששורה 3 התאפסה. ולכן עכשיו אני יודעת מתוך כל אלה איזו שורה היא צירוף לינארי של השורות האחרות. לכן, אם מתוך הקבוצה הנתונה אני רוצה לבחור שלושה מתוך הארבעה, הפעם, כשאני עוקבת אחרי השלבים, אני יודעת פשוט לבחור את שלושת אלה שנשארו ללא השורה השלישית. את 2, 1, 7, 3, שזו השורה שהתאפסה, אני לא אקח. והנה לי, מתוך הקבוצה הנתונה, שלושה שהם בלתי תלויים לינארית. והנה עוד משפט שנובע מכל הנושא הזה. למטריצות שקולות שורה יש את אותה הדרגה. הנה הוכחה. נתון שהמטריצות A ו-B שקולות שורה. צריך להוכיח שהדרגה של A שווה לדרגה של B. אנחנו יודעים ש-A ו-B שקולות שורה, לכן הן שקולות שורה לאותה מטריצה קנונית C. את זה אנחנו כבר מכירים ממזמן. הדרגה של A ושל B היא מספר השורות הבלתי תלויות לינארית שיש להם. ואיך אנחנו מחשבים? על ידי זה שאנחנו מדרגים. מספר השורות השונות מ-0 אחרי הדירוג. אהה, כדי שנוכל להשוות, אנחנו נבחר לדרג את A ואת B דווקא לקנונית. האם אני חייבת? לא, אבל יהיה לי נוח לדרג הפעם לקנונית. ואז, כדי לדעת את הדרגה של A, אני אדרג ל-C ואני אספור. את b אני אדרג ל-c, זו אותה קנונית, כן, שקולות שורה, ואני אספור. אז בעצם מה אני עושה? בשני המקרים אני סופרת, גם עבור a וגם עבור b, אני סופרת, או יותר נכון, אני מונה, את מספר השורות השונות מ-0 במטריצה c. ולכן, הדרגה של a והדרגה של b והדרגה של c, כולן אותו דבר. למטריצות שקולות שורה יש בדיוק את אותה דרגה. וזה מסיים לנו את ההוכחה. זהו חברים, סיימנו להפעם וגם סיימנו את כל התיאוריה שקשורה לתלות לינארית. בשיעור הבא אנחנו נעשה סיכום של כל המשפטים שראינו כי ראינו המון. ואחרי זה נתרגל ונסיים את הפרק. תודה רבה לכם.